צהריים טובים, אני סמל מיכאיל, מחלקה בכירורגיה כללית בהדסה עין כרם. אוהבים אותך מיכאל. המחקר שנציג היום מתעסק בניסיון המחלקה שלנו עם פגיעות טראומטיות של הלבלב. כפי שידוע לכם, פגיעה טראומטית ללבלב היא נדירה מבין איברי הבטן, אך מלווה בתחלואה ותמותה גבוהה. המיקום הרטרופרטוניאלי והפגיעות הנלוות השכיחות מקשים על האבחון והטיפול בפגיעה הזו. המטרות של המחקר שלנו היו לנסות לזהות מנבאים לתחלואה ותמותה בפגיעות האלו ולראות מה התפקיד של Level 1 Trauma Centers בניהול המקרים. המידע שיש לנו במחקר נאסף פרוספקטיבית משנת 2000 עד 2015 על כל נפגעי הטראומה שהתקבלו למחלקה. אנחנו לקחנו את הנפגעים שהיה להם מעורבות של הלבלב. הנתונים כללו נתונים דמוגרפיים, מנגנון הפגיעה, את הניהול של המקרה והבדיקות, הדירוג וגם האאוטקאם שלהם. הדירוג שהשתמשנו בו זה ה-WAST Grading Score, זה דירוג שהוא בשימוש נרחב, משמש כשפה אוניברסלית ופשוטה לתיאור הפגיעות. העקרונות שלו זה שכאשר יש פגיעה מינורית או מג'ורית ללא מעורבות של צינור הלבלב, מקבלים דרגה 1 או 2, כאשר יש מעורבות של צינור הלבלב מגיעים לדרגה 3, כאשר דרגה 4 מדובר בפגיעה שמערבת את האמפולה, ודרגה 5 זה disruption של ראש הלבלב. עם כל הנתונים שאספנו במהלך השנים, ניסינו לזהות את הקשרים בין האופי של הפגיעה, הניהול של המקרה והאוטקאם. במחקר היו 60 פצועים במהלך השנים שסבלו מפגיעה טראומטית של הלבלב, 0.2% מכלל הטראומות שהתקבלו, רובם היו גברים וחציון הגיל היה 22. שני שליש מהפגיעות היו בלנט טראומה, שרובם היו תאונות דרכים, ושליש היו חודרות, שרובם היו gunshot injuries. מבחינת בדיקות שעברו מטופלים, 60% הזיהוי של הפגיעות היה בעזרת CT, 18% נכנסו לחדר ניתוח אחרי פאסט חיובי ללא CT ושם היה זיהוי הפגיעה, ו-23% עברו ישירות לחדר ניתוח בלי הדמיה, שרובם היו פגיעות של ירי. מבחינת מיקום הפגיעה, 47% היה בזנב הלבלב, 30% בראש או גוף הלבלב, ו-12% היה פגיעה שהיא נרחבת ללבלב. אם מסתכלים על ה-WAST Grading Score בפגיעות האלה, כ-50% סבלו מפגיעה דרגה 1 ועוד כ-30% סבלו מדרגה 3. כמובן, פגיעה טראומטית ללבלב כמעט אף פעם לא פגיעה שהיא isolated, ורוב הפגיעות הנלוות שהיו שכיחות ביותר זה איברים פרנכימטיים ובמעי. מבחינת ניהול ניתוחי של הפצועים האלה, 77% עברו אקספלורטורי לפרוטומי לפי אינדיקציות שונות, ואם נתמקד בפרוצדורות שקשורות ללבלב, 48% עברו פרוצדורות בתניות אחרות ואקספלורציה בלבד של הלבלב, 28% עברו דיסטל פנקרטקטומי, והיה רק מטופל אחד שעבר ניתוח על שם ויפל. 9 חולים קיבלו TPN במהלך האשפוז, 3 מטופלים עברו ERCP, 2 עברו MRCP, זמן השהייה הממוצע בטיפול נמרץ היה 11 יום והאשפוז הכללי היה 26 יום. התמותה במחקר הייתה 15%, רובם היו אחרי לפרוטומיות ופציעות מעל גריד 3. במחקר ניסינו לזהות את המנבאים של התמותה במבחנים של הרגרסיה הלוגיסטית וה-Hi-Square, ראינו שיש קשר בין הדרגה והמיקום לבין סיכון מוגבר יותר של תמותה. בגרף משמאל ניתן לראות את הגריידינג מול התמותה, ככל שהגריידינג עולה רואים שאחוזי תמותה עולים והסיכון יותר גבוה. מצד ימין רואים את המיקום, כאשר יש מעורבות של הראש וצוואר הלבלב או פגיעה נרחבת, היה קשר לסיכון יותר מוגבר לתמותה. עוד מבחן שעשינו זה האם יש קשר בין ה-WAST grade לבין כניסה לחדר ניתוח. בירוק רואים את כל הפצועים שהיו בכל דרגה,
ובאדום רואים שהאחוז שנכנסו לחדר ניתוח מבין כל דרגה, ורואים שכאשר מגיעים מדרגה 3 ומעלה, הסיכוי לכניסה לחדר ניתוח היה כמעט ודאי. לסיכום, התוצאות במחקר שלנו הראו שרוב המטופלים עם פציעות טראומטיות ללבלב נכנסו לחדר ניתוח. מבחינת הלבלב עצמו, רובם עברו אקספלורציה בלבד. כאשר היה AST grade, שהוא 3 ומעלה, היה סיכוי כמעט ודאי להיכנס לחדר ניתוח. אני חושב שפגיעות מורכבות כאלה, עם פגיעות נלוות שהן שכיחות, יש חשיבות לניהול המקרים במרכזי Level 1. תודה.